ואנחנו אמורים להיות עכשיו באוויר. ערב טוב, חברים. הנה, מישהו מתקשר לבשר לנו שאנחנו... יעל, אני רואה אותך, אני רואה אותך בקבוצה. לא, לא, אנחנו... הוולט של בעלי. זה חשוב, זה חשוב. בסדר, אנחנו גם ככה באווירה היום כזאת לא פורמלית, היום אנחנו בדיון, אנחנו הולכים לדבר על הרבה מאוד דברים מעניינים, ו... אני לא אחשוף אותם כרגע, כי עדיין לא הצטרפו אלינו יותר מדי צופים. השעה 9, ובדקות הקרובות אנחנו בטח נראה עלייה. אז בואו נראה בצ'אט מי הראשון שכותב לנו. אני מאמר שזאת תהיה מישהי שהיא ראשונה. אני אחכה עד להודעות הראשונות. בינתיים אני אשאל אתכם, מה שלומכם, חברים? איך אתם מרגישים? מעולה. אלי מוכן לאירוע הגדול? איזה מהם? ליגת אלופות, חצי גמר. הבנתי. יש כמה אירועים בקרוב, שמעתי. עוד שעה, אחי, האירוע קרוב. לא יודע מה איתך, מחר אני טס לאיטליה. וואלה. אתה הולך לחגוג את האליפות של פארמה? הולך לחגוג את גיל 40. וואלה. יחד עם השיער הלבן. מברוק. אל טוב, אלי, מברוק. עוד יש לך שיער. יש פה אנשים באמצע, אתה יודע, יש פה ממש את כל האבולוציה של השיער. יפה, יפה. אריאל, איך אתה? מעולה, גם לקראת טיול לארצות הברית. כולם פה לקראת, ילד גם לקראת איזשהו טיול? כן. גם טיול פורטוגל לגיל 40 גם. אריאל, אצלך זה גם איזשהו גיל עגול? לא, טוב, אני בינתיים מטס לשנתון, אז אני מרגיש פה המקופח, אבל עזבו, לא נדבר על זה, אנחנו נדבר על זה שאנשים כבר מברכים אותנו בצ'אט, וחרנית כותבת ערב טוב חברים, נראים ושומעים מצוין, וגם ענת סקאפה פה, ערב טוב לענת, וגם סגי גולדברג ערב טוב, וגם אולג, מה קורה אולג? אני רואה אותך ושומע אותך בכל מדיה. בכל מקרה, יש לנו פה אחלה אורחים היום, אחלה צופים. אני רוצה כבר שנתחיל, כי אפילו שאנחנו נגדל עוד כמה דקות לעוד כמה צופים נוספים שיצטרפו, אני חושב שהנושאים פה כל כך רחבים, שגם אם אנשים יצטרפו אלינו באמצע הוובינר, או לאחר תחילתו, הם עדיין ייקחו מפה הרבה מאוד ליקוטים. אז כמו שאמרתי, תודה לכל אחד ואחד מכם על זה שהצטרפתם. אנחנו נדבר היום על תחום שבאמת עבר תהפוכות ועובר תהפוכות עדיין, וזה סוג של רכבת הרים. כל הנושא הזה שהתחיל לפני כמה שנים להיות מאוד מאוד פופולרי, לא שהוא לא היה לפני זה, והתחיל למשוך ככה לרגעים, אפילו הרגיש כמו איזושהי בעלה לזהב, כמו כל דבר שקשור לאמזון וליצירת רווחים וחשבונות באמזון, לטוב ולרע אגב, ו... אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד שהתחום הזה התייצב ונשאר מה שהוא היה, או שאנחנו לא יכולים לדעת, לפחות אני לא יכול להגיד, מה יהיה בחודשים הקרובים או בשנים הקרובות. לכן הבאנו לשידור המאוד מאוד מעניין הזה. אגב, השאלות האלה על תחום האגרגציה ועל תחום האקזיטים ועל ניהול עסקים לקראת אקזיט באמזון, זה משהו ששואלים כל הזמן, ולאף אחד לא באמת יש איזשהו מידע מגובש לבוא ולתת לנו על השולחן. אז החלטנו לזמן את יעל קבילי מפורצ'נט, שתספר לנו ככה מתוך העסק שלה, שמלווה עסקים בדרך לאקזיט, ואם יש מישהו שמכיר את זה, את המסלול הזה מהצד של המוכר, לעומק זאת היא, בכל מיני וריאציות, בכל מיני מקרים, היא תספר מהצד שלה איך הדברים נראים כרגע, ומה הולך להיות ב... לפחות לפי הצפי, לפי הפרדיקציה שלה בחודשים או בשנה הקרובה. אלי ונטורה, למי שלא מכיר, אלי ונטורה הוא שותף פעיל באגריגטור שנקרא אטומיק, שהוא גם תכף יציג את עצמו ויספר על הפרדיקציה שלו דווקא מהצד של האגריגטורים, המילה שאנחנו כל כך אוהבים, ולכינוח, הדבר הכי מעניין את כולנו, לדבר דעתי שנותן הכי הרבה השראה וככה מוטיבציה להמשיך קדימה, הבאנו את אריאל שטיינברג, שעשה אקזיט עם סיפור מאוד מאוד מעניין, אגב לא בהכרח כליל ועם פרחים ורודים וסיפור מהאגדות, אלא סיפור באמת שהוא אפשר להגיד דרמה קומית עם אקשן וכל מה שיכל לקרות שם קרה, לפחות לפי מה שאני הבנתי, אני לא נכנסתי לפרטי פרטים, אבל הסוף טוב, זה סיפור עם סוף טוב, זה מה שחשוב, וכל אחד יספר מהצד שלו, בעצם יש לנו פה מוכר, מי שמלווה מוכרים ומי שכל
כל היום מתעסק בחשבונות ומחפש את הדבר הבא. חברים, תודה שפיניתם מהזמן שלכם, ואני אשמח שדווקא נהיה פה ג'נטלמנים ונתחיל עם יעל. מה שלומך יעל? מעולה, מה העניינים? הכל בסדר, מתרגש לשמוע ולהבין מה התחום הזה מזמן לנו ומה קורה שם, כי מה לעשות, גם אני ניזון משמועות ואני לא מעודכן, ואיפה יש לנו סורס יותר טוב מאשר את ופורצ'נט, אז מה קורה עם התחום הזה? תשתפי אותנו קצת, מה את רואה, מה קורה עכשיו, מה מתרחש, מה עתיד לדעתך לבוא, תהיה לנו ככה כמה נגטים. מה קורה? אז מה שקורה בגדול, אני חושבת שבערך לפני שנתיים, 2021, היה פיק של עולם ה-M&A והעסקאות, לא היה סלר שלא קיבל 4 מיילים בשבוע, 5 מיילים, 10, אני רוצה לקנות את העסק שלך מפשוט עשרות אגרגטורים, וזה, ובגדול סוף 2021 היה CCC של העונה, ומה שקרה, אני חושבת תחילת 2022, קרו שני דברים, אחד, חלק מהאגרגטורים נקלעו על קשיים, כלומר הבינו שמאחורי, אחרי הרכישות, צריך לתפעל את העסקים האלה, ושהטיפול יותר מורכב ממה שאני חושבת חלקם ציפו, אז זה דבר אחד, ובעצם הראשונה שבהם זו טרסי, או שהיא הפיוניר של התחום, היא הראשונה שנכנסה, והראשונה שנקלעה לקשיים, אחר כך רייזור, ועוד כמה אגרגטורים אירופאים, אז זה מה שקרה בתחילת 2022, לפני בערך שנה, מה קורה עכשיו עם כל נגיד עם כל האגריגטורים האלה שהתחילו קצת? כן, אז ככל שבאמת התקדמה השנה, מה שקרה, קודם כל גם השווקים התחילו להיפגע, והמלחמה רוסיה-אוקראינה, ושם באמת היה השיא, זה אגב המועד שבו אריאל מכר את העסק, אז תכף הוא יספר. והאגריגטורים, מה שאנחנו ראינו, הוא די מעניין, זאת אומרת, 2022 היה בהתחלה בגדול נפילתם של רבים מהאגרגטורים, ו-2023 מה שאנחנו רואים זו ממש התאוששות של חלק מהאגרגטורים, כלומר ב-2022 הם הבינו את הטעויות שהם עשו, הם התחילו לתקן אותם, כל השנה הם עבדו על לתקן אותם, וממש עכשיו חלקם אנחנו רואים שהפסיקו רכישות שנה, חזרו עכשיו לרכוש, ואנחנו מתחילים לראות הרבה ארנאוט של סלרים שמכרו לפני שנתיים, פתאום רואים רווחים, כי העסקים פתאום כן התחילו לקפוץ בידיים של האגרגטורים, אז איזושהי התאוששות, עדיין יש לא מעט אגרגטורים שהם ככה לא רוכשים, שהם יותר עסוקים באופרציה של עצמם, אבל כמה עשרות פעילים. אז מה בעצם השתנה בתפיסת עולם שלהם, שהם פחות הולכים על כמות כמו שזה היה בהתחלה, אלא יותר מחפשים את הייחוד בתוך העולם הזה? כן, הם לא ממהרים לרכוש כל דבר שצומח ושיש לו ריוויוז באמזון, הם מחפשים עסקים, קודם כל מותגים, כלומר קצת פחות צלחות גנריות, או אתה יודע, דף שהצליח, כן. כן, דף שהצליח, או קצת פחות קנייה של רווחים, אלא יותר ממש קנייה של מותג, הם מחפשים כמובן עדיין עסקים בצמיחה, ונורא נורא חשוב שאחוז הרווחיות, כלומר מרג'ינס, כן? יש, זאת אומרת, מתחת למרג'ינס מסוימים, קשה למכור את העסק. אז מה שאנחנו רואים, אם הייתי צריכה לסכם את התקופה הזאת, אנחנו רואים שני דברים, אחד, אגרגטורים, סוג של התאוששות עם פוקוס, הרבה פעמים פוקוס על קטגוריה ספציפית, זאת אומרת, במקום ללכת רוחבי ולראות לכל הכיוונים, יקנו רק פץ, רק בייביז, רק מה שהם כבר קנו בעבר ומתפקסים, ומהצד השני אנחנו גם רואים הרבה שחקנים חדשים שלא היו קודם, כלומר, אם ב-2021, היינו עושים תהליכים עם אסטרטגים, היינו עושים תהליכים עם פרייבט אקוויטי, והיינו מציגים את העסק גם לאחרים, אבל מי שקפץ על העסק היו האגרגטורים, היום אני חושבת שהחברות, תכף אני אסביר אולי אחרי זה מה זה, אבל פרייבט אקוויטי והאסטרטגים, שזה רוכשים מסוג אחר, יותר בשלים לרכוש עסקים כאלה, והרבה מהעסקים הגדולים יותר נמכרים לרוכשים מהסוג הזה.
מדהים. אז אנחנו מדברים פה על אגרגטורים, ומה שאת מספרת הוא באמת נותן לנו איזושהי זווית מאוד מעניינת, אבל יש לנו פה נציגות של אגרגטור על המסך, אז אני דווקא אשמח לשמוע מהצד השני גם מהזווית שלך, אלי. מה קורה? מעולה, איך אתה? אז אני רוצה להמשיך בדיוק את הדברים של יעל מאותה נקודה. אגרגטורים החדשים, מה שנקרא, אני קורא להם אגרגטורים מקצועיים, זה אגרגטורים שקמו על החורבות של האגרגטורים הגדולים. זאת אומרת, למדו מהטעויות. אנחנו לצורך הדוגמה, ויש לא מעט כמונו, זה אגרגטורים שבעצם אומרים, אוקיי, אנחנו לא פה כדי להביא המון המון כסף, להוציא אותו ולעשות עוד כסף ועוד כסף. אנחנו חברת תפעול. בוא נשים את הדברים לשולחן. חברת תפעול וטכנולוגיה. אנחנו צריכים לדעת לנהל חשבון אמזון. איך יודעים לנהל חשבון אמזון כמו שצריך? מביאים אנשי מקצוע. זאת אומרת, אנחנו כבר לא יכולים להתבסס, אגרגטורים לא יכולים להתבסס רק על אנשי טק או אנשי פיננסים או אנשים שהם עשו אנשי מחירות כאלה, אלא אמזונים אמיתיים. אנחנו לצורך הדוגמה, בערך 50% מהצוות שלנו זה אנשי אמזון, אנשים שהקיבו פרייבט לייבל מעצמם, הוציאו כסף מהכיס, איך המנכ״ל שלנו קורא להם, אנשים עם סרטות על הגב. זאת אומרת, זה אנשים שכבר למדו ועשו ונכשלו והצליחו ונכשלו והצליחו, ואלה אנשים שיכולים לתפעל חשבון אמזון. אז אני חושב שהאגרגטורים החדשים זה אגרגטורים שאחד, יודעים לבחור את החשבונות מעין מקצועית, מעין אמזונית, ושתיים, באמת יודעים לתפעל את החשבונות בצורה כזאת שהחשבונות ימשיכו ויגדלו ויתפחו, וכמו כמו שאנחנו רוצים. שם בעצם באמת הייתה הטעות של רוב המסה שנרכשה בהתחלה, אולי היו שם באמת עסקים מצוינים, אבל הם לא הצליחו לתפעל אותם, כי הם לא באמת ידעו מה נדרש בשביל זה. הם רק בנו את האופרציה בראש, וזה היה נשמע להם מבחינה פיננסית מאוד הגיוני, אבל מבחינה פרוצדורלית כולנו יודעים מה זה אמזון, וכמה המציאות לא דומה למספרים. כן, הרי החשיבה היא הייתה, גם אצלנו אגב, שקמנו לדרך, אמרנו, אוקיי, אנחנו קונים חשבון אמזון מבחור כמו אריאל, שזה one man show, שמנהל את זה מהבית, אולי יש לו איזה 2-3 פיליפינים, אולי הוא עובד עם איזה פרפצ'ואה כדי לנהל את הפעילות, וזהו, אז מה הבעיה? אז נקנה את הדבר הזה, נכניס עוד קצת כסף, נמשיך לעשות את אותו דבר עם איזה בן אדם אחד, ועוד קצת פיליפינים, נביא עוד 3 פיליפינים, ויאללה, בוא נעיף את החשבון הזה לפי 5, פי 6, פי 10. וזה לא המצב. הרי אנחנו יודעים כמה אמזון זה מערכת שמשתנה כל הזמן, כל היום. כן, וכל הזמן אנחנו צריכים להמציא את עצמנו מחדש, וזה משהו שגם העובד וגם המתפעל של החשבון צריך להיות א' עם מוטיבציה לעשות, וב' עם היכולת. אז כן, אנחנו מבינים איפה הייתה נקודת המפנה, ובואו נדבר דווקא על החשבונות עכשיו, נגעת קצת בחשבונות, ואני אשמח שנאפיין אותם. כי אנחנו יודעים שכמו שיעל פתחה ואמרה, בזמנו פשוט רכשו הכל, כל דבר שהעלה גרפים של עלייה, או אפילו גרפים של רווחים יציבים לאורך תקופה די קצרה, נרכשו ונחטפו במכפילים מאוד מאוד יפים. היום השוק התפקח, אנשים הבינו, וכמו שאומרים, הרוב לומדים מטעויות של עצמם, חכמים באמת לומדים מטעויות של אחרים. אז דברים כנראה קצת משתנים בכל ההיבטים, ובואו נדבר על ההיבט של החשבון. יש איזשהו אפיון או איזשהו שינוי שאתם יכולים לגעת בתחום של איך נראה חשבון מחיר או מתאים למחירה? יעל, אני רואה שאת כבר מוכנה שם עם תשובה. כן, אנחנו, זאת אומרת, אם באמת בעבר זו הייתה רכישה שאולי בחלקה הרגישה יותר פיננסית, זאת אומרת, ממש התמקדו מאוד במספרים, במתמטיקה, בצמיחה. היום הם באמת חושבים מה הם הולכים לעשות הלאה עם העסק הזה, לאן הם הולכים לפתח אותו, ומחפשים יותר ברנד. עכשיו, אפשר לנהל בגדול דיון של שעה סביב מה זה ברנד, כן? אני חושבת שלכל אחד זה, ההגדרה היא קצת שונה. אני חושבת שאנחנו כבר יודעים מהו לא ברנד, ומה שלא ברנד, זאת אומרת, אולי הדוגמה הקיצונית ביותר זה מוצר שאתה מזמין אותו, והמותג אפילו לא מופיע על אותן צלחות פלסטיק, על אותן וזה, זאת אומרת, משהו שהיה אפשר מחר להחליף את הברנד ולא היה קורה שום דבר. לעומת אולי דוגמאות קיצונות שהאמת שדיברנו עליהן בתחילת באופליין, דוגמה למותג שנקרא אוטוטו, O-T-O-T-O, זה מותג, אוקיי? זה מותג שיש לו עשרות עיצובים מיוחדים, אפילו דיזיין פאטרן,
מוכרים גם באונליין וגם בפלטפורמות אחרות, זה אחד המותגים שזכה להצלחה הכי גדולה, גם אז, גם לפני שנה. אז קודם כל מחפשים מותג, ושנית, אני חושבת שיש, זאת אומרת, בעניין המרג'ינס אולי גם בעבר, אבל היום עוד יותר פחות סלחנים, כלומר, קשה מאוד למכור עסק עם 5-10% רווח בתקופה של היום, גם שאגב, לא רק עסקי אמזון, גם עסקי, אנחנו מוכרים עסקי שופיפיי, ישנם עסקים שאתה יכול להראות, זאת אומרת, הסיבה שאין לי רווח זה בגלל שהתמקדתי בצמיחה בשנתיים האלה, אבל כן עדיף לבוא למחירה כשכבר רואים שאוקיי, אז הצמחת את העסק, אבל עכשיו אתה זאת אומרת, הוא רץ מעצמו ויש רווחים בעסק. ויש פתיחות נגיד לצד השני לבוא ולשמוע, אוקיי, היום אני קונה רבעונית כמות X, אבל אם זה יהפוך להיות 2X או 3X, גם עלויות המשלוח וגם עלויות ייצור יצנחו באופן משמעותי, ו10% האלה בקלות יכולים להפוך ל-17%. שאלה נכון. אם הצד השני מסתכל על הדברים האלה או שהדברים הם מאוד פלט? מסתכלים על הדברים האלה, ואל תשכח שרבים כבר רכשו עסקי אמזון למשל, ואז הם ראו מה קרה לעלויות השיפינג, ואז הם ראו מה קרה להם חזרה, זאת אומרת, אתה צריך להשאיר מקום לטעויות, ולכן אם אתה קונה עסק ב-25% רווח, 28%, יש הרבה מקום לטעות, אם אתה קונה עסק ב-13% רווח, 12% רווח, מספיק שינוי דרמטי שכבר כמעט לא יישאר לך רווח. וזה משהו שבאמת מסתכלים, ואני חושבת שהדבר האחרון זה אולי גודל, אנחנו, זאת אומרת, גודל העסקה הולך ועולה, אני לא יודעת, גם באטומיק, נכון, זאת אומרת, אתם מסתכלים על עסקים יותר ויותר גדולים עם הזמן, מבינים את המשמעות של עלויות העסקה, זה לוקח זמן לסגור עסקה, זה לוקח זמן אחרי זה להגדיל את זה, וזה הרבה פעמים לא משתלם עם העסק קטן מדי. אז גם שם ראינו... גם ברמה התפעולית, כלומר, אנחנו מביאים ברנד מנג'ר שינהל פעילות, אז אותו ברנד מנג'ר יכול לנהל פעילות של 700 אלף דולר לעומת 10 מיליון דולר, זה אותו בן אדם, העלויות הן אותן עלויות. נכון, כן. אוקיי, אלי, משהו להוסיף לגבי האפיון של העסק או של החשבון או שיהיה אלי גדול? אז אני אגיד לך מהצד שלנו, וזה לא רק אנחנו, אני חושב שקודם כל, אתה אומר מה אגריגטורים מחפשים, או איך אנחנו, מהו חשבון מחיר, אני חושב שלכל סיר יש מכסה, בסופו של דבר, ובוא נגיד לך שלושה פרמטרים, שאנחנו מחפשים אותם, שאנחנו רואים חשבון, וזה מתאים לכמעט כל האגריגטורים. אחד, האם זה מתאים לפורטפוליו שלנו? זאת אומרת, האם יש איזה סוג של סינרגיות שאני יכול לעשות בין חשבון אחד לשני, כדי להוזיל עלויות, אם זה אותו מפעל, כדי לעשות דברים, כדי לדבר לאותו קהל יד באותו שפה, ואז אני כבר יודע איך לדבר את זה. זה משהו שאני כמוכר אבל לא יכול לשלוט בו בסופו של יום. לא, אבל זה התפקיד של יעל, לבוא ולהתאים, ומכירים המון המון אגריגטורים, ויגיד, אוקיי, זה חשבון צעצועים, יש פה אגריגטורים שמתמחים בצעצועים, אז נפנה אליהם. בגלל זה חשוב וקריטי לעבוד עם מישהו שיודע ומכיר המון המון סוגים. וזה נכון, כי יש אגריגטורים נגיד שעושים אופנה, ואומרים, אוקיי, אנחנו מתמחים באופנה, זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו יודעים. אני לא רוצה לעשות אופנה, לצורך הדוגמה, כי אני יודע שזה המון מקטים והמון החלפות, ולא בא להתעסק עם זה. אז אחד, האם זה מתאים לפורטפוליו? שתיים, האם אני יכול לתפעל אותו? זאת אומרת, לכל אגריגטור יש סל יכולות, סל כלים טכנולוגיים, סל כוח אדם, כמות זמן ביום שאפשר לתפעל פעילות. ויש פעילויות שדורשות המון זמן, פעילויות שיש להם, שהם גם באירופה וגם באוסטרליה וגם באיחוד הבריאות וגם בארצות הברית וגם בקנדה, או שיש להם מאות או אלפי מקטים, ואתה אומר, אוקיי, כדי לתפעל את זה צריך המון המון זמן, אין לי כרגע את היכולות, לכן אני מוותר על זה. ושלוש, וזה אולי החלק הכי קריטי מבחינתי, שאנחנו בוחרים פעילות, זה האם אני יכול לקחת את החשבון הזה ולעשות אותו פי 5, פי 10. כי, ופה אגב הוויכוחים הקטנים שלי עם אנשי הפיננסים, כי הרבה פעמים אנחנו רואים חשבונות שמבחינה פיננסית, וואו, 28% רווח, והוא בסט סלר בקטגוריה שלו, ויש לו 28 אלף ביקורות, תראו איזה יופי, בוא ניקח אותו, ואנחנו מבחינה אמזונית מסתכלים על זה, ואני אומר להם, חבר'ה, הוא פה, תקרת זכוכית. ואנחנו יודעים לחקור את השוק בארצות הברית, ואנחנו, אתה יודע, מבחינה אמזונית, תפתח איליום, תלך לקנדה, תלך לגרמניה, תלך לאנגליה, תראה שאין מה לעשות עם החשבון הזה יותר, הוא בשיא של השיא של השיא, מפה הוא יכול רק לרדת. אז זה לא רלוונטי. ברור.
ברור. זאת אומרת, אני כבעל חשבון אשמח מאוד להראות רווחים יפים, אבל אני אשמח יותר מזה להציג שהמתחרים שלי עושים רווחים אפילו עוד יותר גדולים, ופוטנציאלית עם השקעה נכונה אני יכול להגיע לשם. זאת אומרת, זה איזשהו... או לראות איך אתה גדל מבחינת הפורטפוליו שלך. זאת אומרת, אתה לא נשען על מוצר אחד שהוא best seller וזה מה יש, ושיהיה לך בהצלחה להמציא מוצרים חדשים, אלא יש לך אופק לפעילות, שאתה יכול להראות לקונה שאיך אפשר לקחת את הדבר הזה לפי חמש. אחלה, הבנתי, מידע מעניין. טוב, אנחנו, לפני שאנחנו ממשיכים, אני אגיד שלום למצטרפים הנוספים שאמרו לנו שלום. יש לנו פה אחלה אורחים, קובי, אדרי, ערב טוב, נירה וערב טוב, מני דנגות, אחלה ערב, וגם רות, ערב טוב, חברים יקרים, כותבת, רות אוריצקי, ויש לנו גם שאלה, אבל אורי, אני אפנה את השאלה אליך ממש, אני אפנה את השאלה שלך לחבר'ה פה על המסך ממש בקרוב. אני רוצה שנפסיק לקפח את אריאל, שככה יושב מחכה בזמן שהמומחים פה מדברים, ואני מאוד מאוד סקרן לשמוע את הסיפור שלך. אגב, באתי ממש בלי שום רקע, ממש נגיעות קטנות, אז כל מה שאני הולך לשמוע זה הולך להיות פעם ראשונה, אז אני אשאל אותך כאחד הצופים, מי אתה, איך הגעת לתחום של אמזון, כמה זמן לקח לך לפתח את הסיפור הזה, קצת רקע על הסיפור שקרה לך, הבנתי שהיה לך שם כל מיני תקריות ואירועים, ואחרי זה אנחנו ניקח ונאחד את הסיפור שלך יחד פה עם האנשי מקצוע, ונדבר על ההכנה שלך לקראת המחירה ועל המחירה עצמה, אבל בוא ככה ניגע קצת בסיפור האישי. סבבה. אז אולי כמו שאתם שומעים במבטא, באתי מארצות הברית לפני 11 שנה, נכנסתי לתחום של אמזון מייאוש, כי היה לי ממש ממש קשה למצוא עבודה כאן בארץ, הייתי באודו, הלך לאגב, הייתי בעמיתה כמה חודשים, חבר שלי שהפך להיות שותף, אמר שהוא שמע על איזה משהו, אמזון FBA, שווה לבדוק את זה, היה לי מה לעשות, הייתי בעמיתה, אז אמרתי, למה לא? 5.5 שנים אחר כך, זה הזמן שעבדנו על העסק, מכרנו אותה ביולי 22, עבדנו אינפורצ'נט למכירה, ועל הדרך, אז אנחנו, קודם כל לא הבנתי עד היום גם כן, אני חושב שאני למדתי היום שזה היה משהו יוצא דופן מבחינת רגש או סטרס או משהו כזה, הייתי לחוץ טילים, כאילו, מהכל התהליך, אבל חשבתי שזה פשוט ככה זה. מתהליך המחירה? כן, כי אמרו לי שתמיד יש את הרכבת הרים, ושזה יגיע, והכינו אותי לזה, והכל הלך יחסית חלק, כאילו, קיבלנו אלה, היה הרבה אנשים שפנו אלינו, כאילו, נהיינו הרבה שיחות, קיבלנו לא מעט אלו אז, התחתנו על אחד, והיה כאילו ממש ממש חלק, אז אמרתי, אוקיי, איפה יבוא, בום. ואז זה היה בדיוק כמו שציינת קודם, שהמלחמה פרצה באוקראינה, הבורסה ירדה ב-20%, ופתאום... איך זה השפיע באמת, כאילו, הנושא המלחמתי בגדול? על פניו זה לא אמור להשפיע. נכון. אז ככה, אנחנו קיבלנו מכפיל טוב, מצוין, הייתי אומר. וזה היה על בסיס שזה היה מבוסס על זה שהם חשבו שהכלכלה תמשיך לשגשג. האופטימיות של סוף הקורונה. בדיוק, או אפילו זה אחרי הקורונה, אבל עדיין, ואני יודע שהם יכולים להשיג. היה הרבה הרבה תחרות בתחום. ואז פתאום כשהכל קורס, הם הבינו שהם גם ראו מה שקרה לטרסיו, האגולטור שקנה את ה... עסק שלנו בסוף, והרבה הרבה פחד פתאום, והיו הרבה רוכשים שפשוט הפסיקו לרכוש, זה היה בדיוק בנקודה הזאת, והיה שאלה גדולה, האם הם ממשיכים עם העסקה. ואגב, הם יכולים לזהות את הפחד הזה, פשוט לנצל את המצב ולהקטין את המכפילים, זאת אומרת, אוקיי, כולם בסטרס, אז בואו נשדר סטרס גם אנחנו. כן, אז שם אני חושב שעשינו עבודה טובה, ולמרות שהיינו לחוצים בטירוף, אנחנו לא שידרנו את זה, ושידרנו קול לגמרי, וקיבלנו עזרה בזה, אבל ממש אנחנו שיחקנו את זה קשוח, ושסבבה, לא רוצים, בסדר גמור, יש לנו תור ארוך של אנשים שהיו שמחים לקחת את העסק, בפועל היינו ממש שמחים שהצלחנו לסגור את זה,
אבל זה, אבל היה כל הזמן הלחץ ש, שמאחורה, שהם גם נתנו לנו להרגיש מהצד הקונה ש, תקשיבו, אם אתם לא ממשיכים ואם אתם לא הולכים לקראתנו, אז לא יהיה עסק, ואז או אנחנו נצטרך לחשב מחדש את המכפיל. אז היה כל הזמן הלחץ הזה, והם צריכים לעבוד מול הלחץ, והצלחנו. בגדול, הורידו אולי בקטן, אבל ממש הצלחנו, כאילו למודל שלנו, בוא נגיד. נייס, מגניב. אני מניח שכל זה היה בליווי איך, יעל, נכון? כן, אני חושבת שהיתרון הגדול בעסק של אריאל, זאת אומרת, כמו שהוא אמר, התקופה הייתה מאוד מלחיצה, גם עבורנו אגב, זאת אומרת, זה היה שאלה גדולה מה קורה עם, עם עולם ה-M&A כשכל השווקים קרסו, ואני חושבת שהשיא של הלחץ היה בערך במה יוני-יולי כשהיינו בעסקה של אריאל וכמה עסקאות אחרות, ולא ידענו באמת לאן זה הולך, וכל הזמן גם האגרגטורים ואחד הרוכשים, הרוכש של אריאל, אמרו לנו, אם המכפיל כל כך גבוה, כלומר, אני מקבל לחצים, אנחנו מקבלים לחצים מהמשקיעים שלנו, להוריד את המכפיל, זה הולך לראה, תסגרו כמה שיותר מהר, כדי שזה, קיצור, בסוף זה נסגר, ובאמת, אני חושבת שהיו שני דברים שמאוד עזרו לעסקה, אחד, הקור רוח של אריאל והשותף, מאוד מאוד חשוב, לפעמים אנחנו מקבלים לחצים מהסלרים, יש לנו זוג סלרים שאנחנו כל הזמן צוחקים שהם הם גילחו לעצמם משהו כמו מיליון דולר בגלל הסטרס של עצמם, אבל בגדול, אז אחד הקור רוח של אריאל, ושתיים זה שידענו שהיה עניין רב מאוד בעסק של אריאל, זאת אומרת, זה היה עסק די מיוחד, וידענו שיש תור של עוד איזה 13, או לא זוכרת כמה, שממש באחד מהם אטומיק, שמאוד מעוניינים בעסק, ואני חושבת שזה גם מה שתרם, אולי שווה באמת אריאל, שתספר קצת על מה ייחודי בעסק שלך, למה לדעתך, התעניינו, היו כל כך הרבה מתעניינים. אז אני חושב שעשינו כמה דברים טובים. בחרנו איזה מוצר שהיה על גבול הקומודיטי, אבל אני חושב שהפכנו את זה עשינו מיתוג יפה עם המוצרים האלו. באיזו קטגוריה אם אפשר לשאול? אני חושב שאני פשוט, יעל, אני יכול להגיד כאילו מה התחום שהיינו בו, כאילו היינו מכרנו נייר דבק. בגדול. מדהים. מדהים. כמה פשוט ככה יפה. נייר דבק. כן, אבל אני חושב שזה בדיוק מה שיעל אמרה בתחילת הלייב. זה אנשים מחפשים מיתוג. אגרגטורים מחפשים מיתוג. והחשבון של אריאל לא היה סתם מוצרים גנריים. זאת אומרת, הם כן היו מוצרים גנריים, אבל הוא בנה סביב זה סיפור. היה שם מותג, היה שם מותג מדליק, שראית מאוד בקלות איך אתה הופך אותו למותג של 100 מיליון. בקלות, שם אותו בכל היה מקום. פנים אמזוני, או שהוא גם היה עם תשתית לרוחב הרשת? זה רק באמזון. רק באמזון. זאת אומרת, הנראות וכל הגרנדיוזיות הזאת שאלי מספר עליה, היא מתוך האמזון. כן. מדהים. זאת אומרת, שזה אחלה שיעור ואחלה השראה, גם למי שעכשיו נמצא בשלבי הקמת חשבון, או ניהול חשבון שוטף של חבר'ה, בסופו של דבר מיתוג זה מה שעושה את ההבדל פה, ולא צריך לחשוב יותר מדי רחוק איך אני משפר את המוצר, או איך אני מגדיל את המלאי, אלא פשוט להשאיר את זה פה בתוך הנראות שלנו, לשדר מה שאנחנו רוצים ללקוח, איזושהי חוויה. אולי אני גם אוסיף, יש פה אלמנט, ואנחנו רואים את זה בהרבה עסקים, כל מוצר שנרכש שוב ושוב מאוד אטרקטיבי. אחד, זאת אומרת, וזה אחד הדברים שהיה מושך במוצר של אריאל, שהיו באמת רכישות חוזרות, ואנחנו רואים את זה, נגיד עולם הקוסמטיקה, ביוטי, אלה קטגוריות מאוד פופולריות, כי כשכבר רכשת את הלקוח, אז הוא או היא חוזרת כל הזמן. וזה אני חושבת היה עוד אלמנט, ואנחנו ממש רואים את זה שוב ושוב בעסקים אחרים. יש לי שאלה, אם כבר נגעת בנושא של קוסמטיקה, הרי קוסמטיקה וביוטי והלף וכל הדברים האלה, בסופו של דבר זה מבוסס הרבה פעמים על טרנדים. פעם זה, לא יודע מה, כל מיני רכיבים קוריאנים, ופעם זה ים המלח, ופעם זה זה וזה וזה. בסופו של דבר שאגרגטור קונה איזשהו משהו מהתחומים האלה, או בכלל, תגידי לי אחרי זה, אולי בעצם איזה תחומים יותר יימנו מהם,
הרי הוא לוקח את הסיכון שבקרוב הטרנד, הטיק טוקי או הערוץ הקניות האמריקאי, ילך וידאח, ואף על פי שיש לך נתונים מדהימים עכשיו, ויש לך פה עוד תקרת זכוכית שאתה יכול לטפס אליה, העסק הזה יכול להיעלם תוך שנתיים, שלוש, כמו שקרה להרבה מוצרי ים המלח. אז הדירקטורים הפיקו לקחים ונמנעים היום ממקומות מסוימים? אני חושבת שדווקא בעולם של טרנדיות, אגרגטורים באו עם הגדרות טובות די מההתחלה. זאת אומרת, רובם, לא כולם, לא חיפשו מוצרים שהם טרנדים. יש הרבה, אגב, שמתרחקים מטויז, כי מבחינתם כל הקטגוריה היא קטגוריה של צעצועים טרנדים שבאים וחולפים, למעט אולי הליקופטרים, מכוניות ולגו, כאילו זה. אז אני חושבת שכאן, דווקא אם היית שואל אותי גם לפני 5 שנים, כשהקמנו את פורצ'נט, מה לא רוצים, אז אני אגיד לך מוצר טרנדי. אנדיאט יש כמה שהצלחנו למכור, שהם בעצם טרנד, אבל שראו שהוא לא חולף. כך למשל את עולמות הפיג'טים. בסדר? כשזה יצא, זה היה עם אימא של הגדרת הטרנדי, נכון? זאת אומרת, כולם איזה. מה קורה 2 אחרי, 3 שנים אחרי, אתה רואה שזה ממשיך, זאת אומרת זה נהיה מוצר ל-ADHD, ואנחנו אחד החשבונות היותר חמודים שמכרנו, היה מוצר של קוביות, בסדר? שאתה רואה את העלייה שלו ככה, זאת אומרת הוא עדיין, והוא ממשיך היום, זה תחום שהוא מתפתח, כן זה התחיל טרנדי, אבל זה יציב מאז, בסדר? גם סמיכות כבדות, גם זה, יש המון המון מוצרים. זה היה אחד האקזיטים הראשונים שהתפרסמו לדעתי, נכון? נכון, אז זה היה בין אחד הראשונים, נכון, ואולי, לא יודעת, אחרי שנה שאנחנו התחלנו זה, אבל אני חושבת שזה, זאת אומרת, באמת, לא כל משהו טרנדי בהתחלה הוא בר חלוף, ואם הוא היה טרנדי ויש לו מספיק היסטוריה ורואים גרף הגיוני וזה מוצר שנראה שהולך להישאר, אז לגמרי לגיטימי. מגניב, אז שאלתי אותך לגבי מה לא, דווקא, ונגעת לפני זה שהם מאוד מאוד אוהבים דברים שחוזרים על עצמם, נגיד הרכישה היא רכישה חוזרת. יש לך עוד נקודות של דברים, או אלי, או אתה דווקא אולי מהצד של האגריגטור, תגיד מה אתם אוהבים יותר בעולם, זאת אומרת, מה החשבון המושלם, מה הקטגוריה, המודל המושלם של המוצר? עוד פעם, זה באמת באמת תלוי בקונה. זאת אומרת, זה תלוי במה היכולות של הקונה, מה הידע של הקונה. יכול לבוא לך אגריגטור שיש לו ניסיון מאוד מאוד רחב בריטייל, בארצות הברית, עם נגיעות, עם קשרים, ויגיד, וואלה, בוא ניקח קוטי שום. מותג של קוטשי שום באמזון, שאתה לא תיקח אותו, אבל הוא כן ייקח אותו, כי הוא יודע להכניס אותו היום לטארגט ולוולמרט ולכל מקום. זה באמת תלוי במי קונה ומה הוא יכול לעשות עם זה. אני מאוד מתחבר לעולמות של ה-subscribe and save, אבל גם מפחידים. כמו שהם מגניבים, הם מפחידים, כי יש לך מתחרים מאוד מאוד כבדים, יש לך תחרות מאוד קשה, בדרך כלל הבידים בקטגוריות האלה הם בידים מפלצתיים, צריך לדעת שיש לך מספיק שולי רווח כדי לנהל את הפעילות הזאת. אני אגיד לך, בגדול, אנחנו אוהבים לקחת חשבונות פשוטים. חשבונות פשוטים זה חשבון שהוא במרקט פלייס אחד, שהוא מוכר בארצות הברית בלבד, שיש לו 10 מקטים, שאתה מסתכל עליו ואתה אומר, או, זה מוצר לפתח. בדיוק, את זה אני יכול לקחת, קודם כל לקנדה, אחרי זה לאנגליה, אחרי שחקרתי את השוק וראיתי שיש שם ביקוש, להגדיל את המקטים, להגדיל וריאציות, לעשות listing optimization, לעשות המון המון דברים, שבהם אני יודע, ביכולות שלי ובידע שלי, לקחת את החשבון הזה לנקסט לבל. אבל חשבונות שהם ממוקסמים מדי, וזה תמיד אני אומר להמון סלרים וחברים שבדרך למחירה, או שמוכרים מאוד מאוד יפה וחושבים על מחירה, אל תגיעו למצב שהחשבון שלכם ממוקסם. מדהים, אתה הורדת פה תובנה מאוד מעניינת, שאני לא יודע כמה חשבו עליה עד עכשיו. אז אני אשמח להוסיף כאן, אני חושבת שהאטומיק חכמים יותר מחלקם, מאחרים, ובאופן מוזר, אם אתה מסתכל, זאת אומרת, היסטורית, אני לא יכולה לומר שזה אצלכם, נכון? זה אצלי, זה אצלי, אני... אני לא יכולה לומר באופן עקבי שקונים לא ממוקסם. למען האמת, אם אתה מסתכל אחורנית, הרוב קנו את המותגים הכי נוצצים, הכי מדהימים, ושהם לא בהכרח ידעו אחרי זה, אחר כך להגדיל אותם. זאת אומרת, יש קצת הבדל בין שונים. אני גם אציין אולי, ודיברת על זה בתחילת הלייב,
שיש בעצם כמה סוגי רוכשים, בסדר? אז יש באמת אגרגטורים, יש קרנות פרייבט אקוויטי. אגב, זה לפני שאת עונה, זה מתחבר מאוד לשאלה ששאל אורי לפני כמה דקות, אז אני כבר אשאל אותה, ואז את תמשיכי עם הסליחה על השני. אז כותב אורי, ערב טוב חברים, אשמח לשאלה, לפני שנתיים רובם המכריע של הרוכשים היו אגרגטורים. האם היום אלו חברות או גופים פרטיים? אני מדבר בעיקר בנוגע לעסקים יותר קטנים. כן, לעסקים יותר קטנים עדיין אגרגטורים, ויש רוכשים פרטיים. יש חד משמעית, אנחנו קצת פחות מתעסקים בהם, אבל יש פלטפורמות כמו פליפה, אמפייר פליפרס, שעוסקים במחירת עסקים קטנים, ויש להם מיליוני אנשים, זאת אומרת, פרטיים, שרוכשים עסקים כאלה. העסקאות לפעמים קצת מסובכות, כי מי שקונה אותם לא כל כך מכיר את העולם הזה, ואז הוא לפעמים מנסה ולא באמת מתקדם, ואז מנסים עוד פעם ונעלם, זאת אומרת, לפעמים העסקאות קצת מאכזבות, אבל בגדול יש פול של קונים כאלה. אני התייחסתי באמת לדווקא הפוך אולי לרוכשים החדשים שמסתכלים על עסקים גדולים יותר, של רווח של מעל, הייתי אומרת, 1.5 מיליון, 2 מיליון דולר, את העסקים האלה, אז באמת אנחנו הרבה פעמים נמכור ונכוון לקרנות פרייבט אקוויטי, או לאסטרטגים, שאסטרטגים, אם אתה למשל, לא יודעת, מוכר קוסמטיקה באמזון, אז לוריאל, אוקיי? זו סתם חברה שעשויה לרצות לרכוש עסק כזה, אולי נסחפתי עם לוריאל כי היא קצת גדולה, אבל זה בגדול הרעיון, זאת אומרת, חברות בעולם שלך, בקטגוריה שלך, שעבורם רכישה כזו עשויה להיות אסטרטגית. אז אלה עסקאות שאנחנו רואים, אני חושבת שגם אצל אריאל היה אחד או שניים שהתעניין וזה, אבל הוא בינתיים, זאת אומרת, פספס את הרכבת מרוב שהיו האגרגטורים היו מהירים. היום שיש יותר זמן ויותר מתעמקים, אז אנחנו רואים יותר עסקאות מהסוג הזה. ואם אני אסיים במענה לשאלה שלך, מה רוצים, אני חושבת שאפשר לעשות כמה הכללות. אני יכולה להגיד לך מה הקטגוריות הכי חמות, אוקיי? שאצלנו, זאת אומרת שאנחנו יוצאים עם עסק כזה, כולם קופצים, אני יכולה להגיד לך שקוסמטיקה, זאת אומרת בכלל health and beauty, pets, בסדר? גם מאוד זה, וספציפית גם babies, גם נהיה מאוד מעניין. אני עושה עכשיו supplements, בעבר אף אחד לא רוצה, ובשנה האחרונה כולם רוצים supplements, זה גם תחום שחם. אז אלה היה ככה יותר חמים, מה לא? אז עדיין העולמות, כמו שאלי אמר, שלא בא לו על עסק של פאשן עם אלפים, אז הרבה לא מתים על זה. אז באמת בעסקי פאשן, כמו שאלי אמר, מוצאים להם את המכסה, אבל המכסה נראה אחרת, זה לא אגרגטור. אז פאשן וכל מה שהוא דורש עבודה כל הזמן, דורש כל הזמן לחדש, אז עסקים כאלה אנחנו, הם לא מתאימים לאגרגטורים. מעניין, ואת בעצם גם יכולה, עם הסגנון עבודה שהחברה שלך יודעת ללוות היום את המוכרים, לקשר את המוכר, לא בהכרח לאגרגטור, לחברה שמתעסקת באופנה, או בקטגוריה הספציפית של אותו העסק. כן, אז אנחנו, האמת היא שהמילה לקשר היא ככה כואבת לי באוזן, כי לקשר זה בערך הדבר האחרון שאנחנו עושים, אנחנו בגדול מלווים אותך. להוביל. כן, בדיוק, אז אנחנו בגדול ממש מחזיקים את היד, אלי ואריאל, יכולים לספר, אבל בגדול זה ממש, זאת אומרת, ללוות אותך מההתחלה ועד הסוף, ולמצוא, זאת אומרת, לייצר תחרות, ואז לאתר את הרוכש הנכון ולעבוד איתו עד שהעסקה נסגרת. אבל כן, נכוון בהחלט לרוכשים שמתאימים לאותו עסק. אין מה לבזבז זמן ולשלוח את החומרים שלך שכל כך חשובים לך ומידע שהוא מאוד מאוד ספציפי לרוכש שבכלל יקנה רק עד מיליון דולר כשאתה שווה 10. זאת אומרת, מאוד מסננים וכל אחד מקבל לפי הקריטריון הרכישה שלו. תגידו, העולם של המחזורים ששמתם כמחזור יעד מינימלי, שלפחות בפגישות הקודמות שניהלנו פה, הוא עדיין פחות או יותר, או שזה צמח אפילו, או אפילו יש פשרה למחזורים יותר קטנים? אני זוכר שהיה דיבור על אזור היה 100,000 דולר בחודש מחזור לפחות. אתה שואל אותנו או את אלי? אני אשאל את אלי דווקא.
אז אתה רוצה שאני אחזיר לך את התשובה בפעם השלישית? אותה תשובה כמו שאני אגיד, זה מאוד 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 תלוי, ממש. כי אם זה יכול לצמוח, אם יש לאן לפתח את זה, אז גם... לא, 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 לא. אני אומר, זה באמת תלוי באגרגטור, תלוי באותו מכסה של הסיר. כי, יעל, תקני אותי אם אני טועה, אני שמעתי שלאחרונה יש המון המון אגרגטורים, או נקרא להם אגרגטורים, אבל סוג של חברות ניהול כאלה, שרוכשות חשבונות יותר קטנים, במטרה להשביח אותם ולמכור. שפעם לא היה. פעם היית אומר פחות ממיליון, מיליון וחצי דולר מחזור, אל תדבר איתנו. אז היום, לדעתי, יש מקום גם לחשבונות קטנים יותר, כלומר, עד מיליון דולר מחזור, כמובן ברווחיות טובה ובריאה ופוטנציאל להשבחה. אנחנו באופן אישי, כמו שדיברנו בהתחלה, מתמקדים במקומות הגבוהים יותר. כלומר, רווחיות של חצי מיליון דולר ומעלה בשנה. שזה מחזורים של 2, 2.5, 3. שזה מאתגר היום את הדברים כאלה. לא חושב שזה מאתגר, כאילו, יש הצעה. יש הצעה. מעולה. כן. אחלה, אני מקווה שיש הרבה הצעה גם בקהילה שלנו ככה, עם רווחים כאלה, אני מאחל לנו. ואריאל, יש לי שאלה אליך, מה אתה עושה היום? אתה נשארת בעולמות האמזון, או שאמרת, זי, ברוך שפטרן במרושו של זה, ואני ממשיך הלאה עם החיים שלי. Doubling down, אני לגמרי נשארתי. גלגלנו את הצוות שלנו מהעסק הקודם לעסק חדש, משותף, בן מנכ"ל דווקא, להריץ את זה, וזה בנינו איזה אינקיובייטור שלנו, אנחנו מנסים להצמיח מותגים שלנו, בינתיים נתקדם לאט, נראה מה הולך, ואני גם ממש לאחרונה הצטרפתי לעסק באמזון כיועץ, כדי לעזור להם. מרגיש לך שונה העניין של ההקמה וההשקה ביחס למה שעשית לפני 6 שנים? כן, הרבה יותר קשה עכשיו, הכל יותר קשה, אבל עדיין יש הזדמנויות. ברור. עדיין יש. אולי תספר באמת איך היום, בעידן של היום, אתם מצליחים לשמור על רווחיות. האמת שאני אשמח לשמוע גם את אלי, איך אתם נלחמים בפיז של אמזון, בעלויות PPC ושומרים עדיין על רווחיות. אחריך, אריאל. אז אני פחות יכול להגיד על העסק החדש, כי אנחנו עדיין ממש בשלבים של לונצ'ינג של המוצרים, אז אין ממש עין לרווחיות בינתיים, אבל מה שאני חושב שזה כן משהו שנהיה לו ממש טוב בעסק הקודם, זה אחד הדברים, כאילו הייתי אומר גם, שאתם חושבים על העסקה, על המחירה שלכם, תתחילו מוקדם. כמה שיותר מוקדם, יותר טוב. אם יכול להיות שהעסק כבר מוכן למחירה עכשיו, אז לכו על זה, אבל אם זה עוד לא מוכן, אני אוהב לעבוד אחורה, כאילו שעה וחצי, שנתיים. אחורה אני יודע בעוד שנה, שנה וחצי, שנתיים, איפה אני רוצה להיות, אז אני יודע להשקיע את כל המאמצים מראש, כי בסוף של דבר האגרגטורים או הקונים מסתכלים על ה-trailing 12 months, אז חשוב שהשנה הזה יהיה מושלם מבחינת רווחיות וזה, והכל יהיה ממש יעיל לפני, אז זה לוקח בערך שנה כדי להכין את העסק למצב הזה, אז הייתי אומר להכין את כל הנושאים האלו ממש ממש מראש, ולעבוד אחורה בקטע הזה, והיעילות, איך עשינו את זה, ממש הסתכלנו ממש בפרטים של כל מוצר, על ה-weight, על ה-godel, אפשר להתתן בלי שהלקוח ירגיש את זה, הסתכלנו על ה-supply chain, א' עד ת', ממש לראות איך אנחנו יכולים, הבאנו בן אדם מומחה ב-supply chain, איזה supply chain manager מהפיליפינים, שזה לא עלינו, לא עלינו, עלינו הרבה כסף, אבל חסכה המון, אז כל מיני דברים כאלו, יש ב-PPC ממש עין על כל הפרטים של PPC, אני חושב שאפשר לבלבל המון כסף בקלות. אני אחזק רגע את אריאל. רוב הסלרים שמכירים כבר את העולם של אמזון יודעים שבחצי שנה או 8 חודשים האחרונים משהו קרה ב-PPC באמזון. עלויות ה-PPC עלו משמעותית, והמון חבר'ה גם שאני הכרתי בעבר ובאו אליי בחודשים האחרונים ואמרו לי, משהו קרה, הרדנו מרווחיות של 22% לרווחיות של 10, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, וה-PPC גומר אותנו והכל. אז עוד פעם, ברגע שאנחנו מתפעלים הרבה הרבה חשבונות, ואנחנו יודעים ואנחנו רואים across the category, מה קורה בכל קטגוריה וקטגוריה, ורואים שהכל עולה, אז זה עוזר לנו לבנות את תוכנית העבודה נכון יותר. כלומר, כשאנחנו בוחנים חשבון למחירה, אז אנחנו, כמו שאמרנו, חושבים
האם אנחנו יכולים לקחת אותו פי 5, פי 10, באמצעות תוכנית עבודה מסודרת. והתוכנית עבודה מסודרת היא מתחילה באמזון. אנחנו קונים חשבון עם רווחיות של 22%, מעולה. קודם כל, איך אנחנו שומרים על ה-22% האלה? איך אנחנו לא יורדים מ-22%? להגדיל חלום. אז יש את היכולות של ה-supply chain, שאתה אומר, אוקיי, יש לנו סינרגיות, אנחנו מכירים את הספק הזה, אנחנו יכולים להוזיל עלויות, אנחנו עושים שילוחים ביחד, אולי נוזיל עלויות, כי אנחנו עושים כמה מכולות ביחד בזה. האם אנחנו יכולים להעלות מחיר? אתה חוקר את השוק, ואתה בודק מה קורה עם השוק. יש המון חשבונות, הרי להבדיל מלהקים מוצר חדש מאפס, אתה קונה חשבון שיש לו אלפי ביקורות, עשרות אלפי ביקורות, והמון המון פעמים קרה לנו שקנינו חשבון עם עשרות אלפי ביקורות, והמוכר פשוט מכוח האנרציה ומהפחד לא נגע במחיר. המחיר היה אותו מחיר 3 שנים, והוא נמצא או מתחת למחיר השוק או במחיר השוק, אבל רגע, יש לו הרבה יותר ביקורות מכולם, אז בוא ננסה להעלות מחיר. אז אנחנו מעלים מחיר, ואנחנו רואים שזה פה לא רע, ומעלים ומעלים ומעלים, והנה, אתה מעלה את הרווחיות, ואתה מושך את כל השוק איתך. שוב, זה ממש שונה לגמרי מהשקת מוצר חדש, אתה צריך מחיר נמוך, אתה צריך יתרון תחרותי. פה יש לך, אתה קונה יכולות, אתה צריך להשתמש בהן. וזה בעצם הכוח של הסתכלות גלובלית על חשבון, מה שגם אני עשיתי את הטעויות האלה בחשבון שלי, שהיה לי 8 שנים חשבון, אני גידלתי אותו, אני יודע הכי טוב את החשבון שלי, אני מכיר את המתחרים ברמת האייסים, אבל שמחרתי אותו לאטומיק, אז אני עדיין ממשיך איפשהו לנהל את הפעילות הזאת של החשבון שלי שם, אבל פתאום יש הרבה הרבה מוחות שמסתכלים אלה מעלה ואומרים, תגיד, למה אתה לא עושה מחבר את ההוא וזה, ולמה אתה לא משנה פה את המילות מפתח, ולמה אתה לא מנסה לעשות אותו בגיפט פור פאדר, ופתאום הכוח הזה של האינקובציה, או איך שנקרא לכוח הקולקטיב שלנו, מביא רעיונות חדשים שאיתם אפשר לבוא ולהגדיל את הרווחיות ואת הפעילות. בקיצור, אלי, מכרת את החשבון, הרגשת יותר נוח לעשות ניסויים. רגע, יש גם ארנאוט, צריך לשמור עליו. כן, אבל טוב, חבר'ה, דיברנו קצת על כל הנושא הזה של איך מתפעלים ואיך מנהלים את החשבון בפועל, אבל בואו ניקח שנייה צעד אחורה. מה עושים כאילו בשלבי ההכנה, איך מתכוננים בכלל למחירה של החשבון? יעל רוצה לספר לנו קצת מהצד שלך, כי את בדרך כלל מלווה את האנשים בשלב הזה? כן, אז אנחנו, זה מעניין, אנחנו מלווים, בעצם מוכרים בשלבים שונים. יש כאלה שמגיעים ממש לפני המחירה, כמו אריאל למשל, שהגיע, זה חושבת חודש-חודשיים קודם, ויש עסקים שאנחנו מדברים איתם שנה, שנה וחצי לפני, שהם אומרים, אני רוצה למכור עוד שנה, מה אני צריך לעשות, מה היית עושה אם היה לך שנה עכשיו להתכונן? עכשיו, אלה שאנחנו מלווים אותם מוקדם, אחד הדברים שראינו זה שקודם כל, זאת אומרת, ההיכרות הפיננסית עם החשבון שאריאל תיאר, שהוא ממש ידע ברמת ה-SKU מה הרווח שלו ואיזה SKU הולך יותר ואיזה פחות, אז כשזה עסק קטן ויש לך שניים, אז הרוב יודעים פחות או יותר, אבל אנחנו מלווים עסקים שזה פשוט לא יומן, זאת אומרת, עסק של 30 מיליון דולר, שהוא יכול למכור מוצרים שלא יודעת, שליש מפסידים, אוקיי? או 10% מפסידים, לוקחים את כל הרווח למטה, והוא בכלל לא מודע לזה. זאת אומרת, הוא לא בוחן את העסק הזה. אז אחת ההכנות הראשונות שעושים, זה באמת היכרות, קודם כל פיננסית, כן? אנחנו ממש מכינים P&L מפורט להבין איך הדברים מתחלקים ברמת ה-SKU, ואז מסתכלים על העסק ומתחילים לתת לבן אדם בנצ'מארק, אוקיי, אני יכולה להגיד למוכר או למוכרת, יש לך, אם אני מסתכלת ביחס לבנצ'מארק, הטאקוס שלך על הפנים, לעומת זאת, ה-cost of goods ממש נמוך, כל הכבוד, לעומת זאת זה וזה, ואנחנו ממש הולכים שלב ואומרים מה אנחנו רואים ביחס לממוצע, ביחס לתעשייה. אוקיי, הממוצע שלנו הוא לא בהכרח ממוצע הגיוני, אבל ביחס למה שרוצים לראות, אוקיי? אז זה אחד, היכרות פיננסית מאוד מאוד עמוקה, זה ממש ממש חשוב, ואז אנחנו רואים את העסקים, לפעמים בשנה, חודש-חודשיים אחרי התחילת העבודה, פתאום מתחילים לעלות ממש ברווחיות, כי ניקו את כל הרעש, ושיפרו פה ושיפרו שם, וכשממקדים אותם מה לשפר, אז הם משפרים. יש כאלה, יש לנו פרטנרים. אבל זה שיפור שהוא מאוד מאוד קרוב לרגע המחירה, אז השיפור הזה בעצם משפיע. שנה לפני אני מדברת. שנה לפני, כשבאים שנה לפני, אלה שינויים שאפשר לעשות, כהכנה קודם כל לשפר רווחיות, או לפחות לדעת מה הרווחיות, נתחיל בזה, לפעמים אין מה לשפר, בסדר, עסקים כמו אריאל שהיה להם רווחיות מטורפת,
הוא היה בא לשנה לפני, אין מה להגיד, זאת אומרת, תמשיך כמו שאתה. שתיים, אני חושבת, אז אחד היכרות פיננסים, שתיים, legal, ופה סליחה, אני שמה את ה-legal head שלי לרגע, ואני אומרת, יש דברים שאפשר לעשות אותם שנה קודם, שלא ניתן לעשות אותם דקה לפני המכירה, למשל, ואלי מכיר גם, אם יש לכם טריידמרק, בסדר? שמכסה רק את המוצר הראשון שלכם, שהוא בעצם היום רק 10% מהעסק, אבל כל המוצרים שאחר כך לא מופיעים בטריידמרק, ולא טרחתם לרשום טריידמרק נוסף על המוצרים האלה, אז אתם בבעיה, בסדר? חלק גדול מהרוכשים, לא יקנו את העסק הזה, כי יש 90% מהמוצרים שהם לא מכוסים. זו סתם דוגמה, טריידמרק לוקח שנה שלמה לרשום. כן. אז זו הכנה, זאת אומרת, הייתי עושה גם הכנת ליגל, לראות האם היום אתם עוברים דיו דיליג'נס, אם תרצו, דרך אגב, אולי אני אשאיר אחרי זה בקומנס, יש לנו כזה טול חינמי באתר שלנו, אני יכולה להשאיר, שאומר לכם, שנותן לכם רעיון בגדול, איפה אתם עומדים מבחינת הליגל, מה בעייתי, מה לא, במה להתמקד, ומה אפשר לשפר. אז אחד פיננסי, שתיים ליגל, ושלוש אולי להתחיל לחשוב עם מי אתם עובדים בזמן המכירה, אתם צריכים עורך דין שילבה אתכם בסופו של דבר, מי שבוחר לאדוויזור, כדאי לבחור את האדוויזור יחסית מוקדם, כי באמת יכול לעזור לכם, זה בדרך כלל לא עולה יותר, ובעצם להתחיל לבנות את הצוות שלכם. אז אם התכוננתם פיננסית, ואתם, והצלחתם, זאת אומרת, אתם מבינים איפה צריך להשתפר בתקופה הזאת, ועברתם על הליגל, יחסית תגיעו מוכנים למחירה אחרי כמה חודשים. מגניב, מגניב, בלי לשים לב, אני לא יודע, כשהתחלנו לדבר, אמרתי, אנחנו עושים פעם ראשונה, לא פעם ראשונה, אבל פעם ראשונה מזה הרבה זמן, איזשהו וובינר בלי מצגת, אמרתי, מעניין איך זה ילך, אם אין לנו מספיק זמן למלא בשעה הקרובה, אבל בלי לשים לב, עברו לנו 51 דקות. וואו. אז אני רוצה לגעת באחד הדברים היותר מעניינים, לא בהכרח שקשורים ללייב שלנו היום, אלא לזה שיש שמועה קטנה, שווגאס מגיעה בקרוב לתל אביב, והולך להיות פה מופק אירוע ברמה, שוב, אני לא אתן לך לשבח את האירוע, וגם עוד לא היינו שם, אז אנחנו לא יכולים את הציונים, אבל לפחות על פי הארגון והליינאפ והמקום שבחרתם, זה נראה מאוד מאוד מבטיח, סי הקיץ, תל אביב, חוף הים, כמות מצומצמת של אנשים, אחלה הרצאות, יעל, ספרי לנו קצת, מה הדבר הזה שהכנתם לנו ככה בישראל? כן, אז מקווה שיהיה באמת מוצלח, וקודם כל שיהיה, כן? עם כל מה שקורה בארץ, אני... כן, אני בדיוק סיפרתי, אני בדיוק אגיד להם מה שאמרתי לך, אמרתי, יעל, יצא לך מצוין, הייתה מלחמה, יש לך 3 חודשים של שקט עכשיו. כן. ככה זה עובד בישראל. לא הייתי בונה על זה. חמסה חמסה, מקווה שקודם כל שיהיה, כן? מקווה שיש לך ביטוח טוב. אז מקווה שזו הייתה החלטה נכונה, בגדול הרי, זאת אומרת, כבר, לא יודעת, 7 שנים אני בתחום, ויש לי כזה מין, תמיד היה חלום כזה להביא את החול לכאן, וכל ההרצאות שאנחנו הולכים ורואים, בעיקר בארצות הברית, לא, זאת אומרת, לא נתקלנו בהם בארץ, והרבה סלרים, לא, אין להם זמן ואין להם יכולת לצאת לווגאס לאיזה שבוע ולעזוב את הכל, רק אני ואולי אלי המופרעים שעושים את זה. אז מה שחשבנו לעשות זה בגדול להביא את הספיקרים לכאן, וכל הליינאפ של הכנס, אולי למעט מיכל שותפה שלי בפורצ'נט, כולם בעצם ספיקרים שמדברים בחול. יהיה, אם אני יכולה לתת איזה 2-3 דוגמאות, יש את פבלו דלה, שזה מוכר של 50 מיליון דולר, שיסביר איך הוא עשה את הקפיצה הזאת, ממיליון, 2-5, לממש צוות של עובדים, ורק באמזון, 50 מיליון דולר רק באמזון. יהיה את מט, שהגעתי אליו מזה שכל החבר'ה ב-MDS אמרו לי, תביא את הבחור הזה, זה הספיקר הכי טוב שראיתי בחיים, הוא מדבר על איך להביא טראפיק מבחוץ, אז תפסתי את הבן אדם, אמרתי אותה מגיע לארץ ביוני, אז אלה שתי דוגמאות, יהיה את יולה שתדבר על סורסינג לא מסין, זאת אומרת סורסינג נגיד במקסיקו, במדינות אחרות קצת לצאת מהקופסה,
ברנדון יאנג, שהרבה מכירים קצת מהלייבים של, של ניר, שידבר על איך הוא בוחר, בוחר מוצרים. אימי וויז, שתדבר על שימוש ב-AI וצ'אט GPT. הייתי מתי להיכנס ל-AI. בדיוק, אז הגיע, יש, קיבלת. ושותפה שלי מיכל, שתדבר יותר לעומק, ממש הרצאה על... על הרוכשים החדשים שאנחנו רואים עכשיו, וככה איך, איך להתכונן ב-2023, מה עם סוגי העסקאות, טיפה יותר מעמיק. מגניב. מתי זה קורה? 19 ביוני בהילטון בתל אביב. איזה מגניב. למי שלא יודע, הילטון זה מקום ככה שנמצא על צוק קטן, תל אביבי, עם נוף לים, ואווירה טובה בטוח תהיה שם, מינגלינג טוב בטוח יהיה שם, ו... אני יודע שאנשים מבקרים בכנסים, אבל זה כן שהוא ממוקד אמזון, זאת אומרת, לא ידונו שם נושאים בנושאי סליקה, או בנושאי הקמת חנויות בפלטפורמות חדשות. אמזון נטו ברמה בינלאומית, ואם לא המינגלינג, אז ההרצאות שתיארת עכשיו זה משהו שהוא שווה לבוא לבד, ואם לא זה, אז פתיחת בוקר בתל אביב ככה עם קפה ליד הבריכה של הילטון, זה משהו שלי די הספיק כדי להשתכנע להגיע, ואני אהיה שם מן הסתם. אני מניח שאלי ואריאל, אתם תצטרפו גם. בהחלט. בהחלט. איך דחפתי אתכם? אני אתן לכם אפשרות להגיד לו, אבל... טוב, חברים. אז לפני שאנחנו מסיימים כך, קודם כל לא בירכתי את האנשים שהצטרפו במהלך הוובינר וכתבו לנו, ניר זיגדון וקורין אלישה כתבה לנו גם, ערב טוב לכם חברים יקרים. יש לנו פה הזדמנות של 3 דקות לשאול שאלות. כי מה לעשות, בקרוב מתחיל המשחק ואני מקבל הודעות מכל הכיוונים, זהו, אתה לא יכול לעשות לנו 2 אירועים כל כך מעניינים באותו רגע. אז שואל סגי, שאלה ליאל שלא קשורה כל כך לוובינר, ישנה דרישה של אמזון לאימות מחדש לחשבונות הבנק לאלפי מוכרים ותיקים, עקב חוק חדש של הקונגרס, והרבה מוכרים ותיקים לא מצליחים לעבור את האימות הזה, כי אמזון רוצה לראות שם את המוכר, את שם המוכר על הדוח הבנקאי, למרות שמדובר בעסק, חברה ולא בבנם פרטי. האם יש תובנות? וואו. התשובה שלי היא ג'וני, בסדר? יש, אצלנו במשרד יש מישהו שממש, זה מה שהוא עושה ongoing וריפיקציות של אמזון. אני יכולה להגיד לך שאנחנו לחשבון של המשרד גם עברנו וריפיקציה, והאדם שהבאתי זה הוא. אז אני אשמח לקשר אותך לג'וני שיענה ספציפית על השאלה, למה ביקשו ממך את, את הבן אדם ולא את העסק. בגדול האמת היא שאני מדברת הרבה עם סלרים לאחרונה, והווריפיקציה הזאת לא כזו מפחידה כמו שהיא נשמעת, והרוב כמעט, אני לא חושבת שפגשתי מישהו שפשוט נכשל בווריפיקציה לגמרי. ואם זה קרה, דברו איתנו, אבל האמת היא שרובם באמת צולחים את הווריפיקציה בקלות. מניחה שגם אתם עברתם אלי לחלק מהחשבונות, לא? האמת שממש בקטנה. כן. לא, זהו, זה לא אירוע מצער כמו אירוע related account וכאלה שהיו. זה מצחיק, כי חיכינו לווריפיקציה, זאת אומרת, במשך שנים ארצות הברית הייתה מקום שאתה, אתה עושה בווריפיקציה בהתחלה, אבל אחרי זה אתה יכול להעביר חשבונות מאחד לשני, מזה, זה, הם לא בודקים שום דבר. ובעוד שבאירופה סופר סטריקט וכל מי שנהיה בעלים של החשבון צריך להראות מסמכים, אז ארצות הברית קצת מדביקה את הפער עכשיו, אבל לא ראיתי משהו דרסטי לשמחתי, ואין פה, אין פה איזה סספנשן, יש, איזה... יש, יש חרדה המונית אבל סביב הנושא יש הזה, אבל לא, הם כולם עוברים. לא, זה תדע, על בסיס ניסיון של דברים שקרו פה, כי בתחום נורמלי, במקצוע חופשי אחר, כזה או אחר שהוא לא אמזון, אז דברים משתנים פעם ב-15 שנים כזה, ואז אנשים מתאקלמים לשינוי הקטן הזה, באמזון כל בוקר אתה קם למציאות חדשה, אז... כן, כל דבר יכול להגיד לך גם אצלנו, בשני העסקים, גם בפורצ'נט וגם במשרד, אין המילה נגיד טמפלייט, הלוואי והיה לי טמפלייט, כל דבר אחוזה עובד, 2-3, ואחרי 3 כבר משהו אחר, צריך להמציא את הגלגל, זה אמזון, אנחנו כולנו באותה סירה, לשמחתי הבעיה הזאת אבל לא, לא מאוד מלחיצה, זאת אומרת, הרוב באמת עוברים אותה, ואם יש בעיה או יש לך שאלה ספציפית, נשמח לעזור. ושאלה האחרונה שהיא כן רלוונטית לנושא הזה, ערב טוב לעדן גם, וערב טוב לאיתי.
אגב, חנית כותבת שהיא ממש מחכה לזה, אם אני חושב, היא מגיבה לכנס שדיברנו עליו. אבל שאלה האחרונה, שאלה של איתי, מה המצב המכפילים בימינו? לא דיברתם על זה. נכון. וואו, זה לא תשובה לדקה, נראה לי. אז בוא ננסה לקמת את זה לדקה. מי מתחיל, אלי? כן. אני? אז אני אצטט את אלי, it depends, אוקיי? כן, תשובה מקורית. כן, הרנג' האמת היא שהטווח ממש גדול, זאת אומרת אגרגטורים יקנו במכפילים 2 עד 4, חלקם 4.5, אפשר לפעמים לגרד 5, יש עסקים שהם כל כך מיוחדים וגדולים, שגם אם מכרו במכפיל 10, יש כאלה שיגיעו למכפיל 12 עם הארנאוט, זאת אומרת הרנג' הוא פשוט משוגע, אז התשובה היא... החציון הוא לא, אני מניח שהוא לא ממוצע של בין 2 ל-12. אז כן, תלוי באיזה רנג' אנחנו מדברים, בסדר? אז רוב האגרגטורים, ואלי בדיוק דיברנו לפני הזה, יקנו בין 2 ל-4, אם אני מסתכלת על רובם, עם חריגים, נכון אלי? זאת אומרת, זה בגדול הרנג' תלוי בעסק, ואז כשמסתכלים על רוכש אסטרטגי, אם אני עכשיו... חברת חלקי הליקופטרים ומגיע לי עסק של זה, אני אשלם את מה שנדרש לפי הערך שזה נותן לי. אז לפעמים אני אהיה מוכנה לשלם הרבה הרבה יותר, כי אני יודעת מה אני יכולה לעשות עם העסק הזה. That being said, האסטרטגים בדרך כלל חפשו עסקים גדולים יותר, ולכן אנחנו, סליחה, ולכן זה הבעיה עם המק, אתה שם על שקט והוא משתגל. פותח מקומות האייפד. אז לכן אני אומרת, זה קצת תלוי בגודל, בגדולים אפשר להגיע באמת למכפילים ממש גבוהים, אבל ברוב העסקים שאנחנו מדברים עליהם ושאנחנו פוגשים ביום יום, אז הרנג' הוא בדרך כלל בין 2 ל-5. התשובה של אלי, אני חושב שהרנג' המקובל היום הוא בין 0.5 ל-1. לא, לא, אני מאוד מתחבר, אבל חשוב להגיד שהמכפיל הוא משתנה בהרבה דברים, זאת אומרת, הוא בחולה גם, יש אפפרונט ויש ארנאוט, אז אנחנו נגיד בתוך חברה, כמו שאמרתי, אנחנו מבוססים על אמזונים, אז אנחנו שמים הרבה דגש על הארנאוט כדי לתת אינסנטיב למוכר להישאר איתנו בקפסיטי כזה או אחר, יש לנו מוכרים שכמוני וכמו עוד 2 שהצטרפו במשרה מלאה, ומנהלים עכשיו את הפעילויות שלהם, או שעושים דברים אחרים, יש כאלה שנותנים 10 שעות בשבוע, אבל ככל שהוא ייתן יותר, ככה הוא יכול לעזור לנו להגדיל את הפעילות, ואז יש לו ערך גדול יותר לקבל ארנאוט, שיכול להגדיל את המכפיל בעוד מכפיל 1, 1.5 אפילו. מגניב, אז באמת הצלחת לעשות את זה בדקה אלי, אני חושב אני לא חושב, אני רואה שאין לנו שאלות נוספות על המסך, גם לא היו הרבה שאלות, אבל כמות הצופים הייתה פשוט יציבה, כל הזמן, מה שאומר שהיה מאוד מעניין, ובעצם נגענו ועיקפנו את כל הנושאים שנמצאים סביב התחום הזה של מכירת חשבונות ואקזיטים. אני חושב שחידשנו קצת, והיה חשוב לעשות את העדכון הזה אחרי תקופה די משוגעת, ואחרי הרבה דברים שהם השאירו לנו איזושהי חוסר בהירות, שאנחנו קצת בערפל של מה קורה עם זה, שווה להשביע חשבון היום, שווה לפתוח איזשהו משהו ולכוון אותו למכירה בעוד שנה, שנתיים, שלוש, whatever. אז אני שאהבתי את המוטיבציה שלי להמשיך, בהרבה בזכות אריאל ובזכות הסיפור שלך, ותוך כדי ידיעה שיש פה מישהו שיכול ללוות אותך, כמו פורצ'ונט, ושעדיין יש אגרגטורים פעילים בתחום שמחפשים ומשתפרים כל הזמן, כמו אטומיק. אז חברים, אני רוצה להגיד לכם תודה שפיניתם מהזמן שלכם. אלי, חרגנו לך מהמשחק 3 דקות, אנחנו נחזיר לך. כמה? אני אראה אותך בכנס, אני אתחשבן איתך. זהו, היה לי כיף, היה לי מעניין, היה לי מרתק, וכמובן לצופים שם, אם יש עוד שאלות, אף אחד מכם לא בורח מהקבוצה, אפשר לענות, לשאול שאלות, להגיב בפוסטים, או אפילו לפנות בפרטי רחמנה לצלן. אז חברים, שיהיה לכולם לילה טוב, ומשחק מענה. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה. ביי.